אני רשום לקבוצת ריצה. בוא נעמד, זה מלא כסף קבוצת ריצה, טון הכסף. וזה לא שהמדריך קונה לך נעליים או מזכיר את הכביש. לא, הוא רק אומר לך לאיפה לרוץ. ואז הבנתי שלרוץ בקבוצת ריצה זה עולה 300 שקל, אבל לרוץ ליד קבוצת ריצה זה חינם. חודשים הייתי רץ ליד, הם שואלים אותי מה עם הכסף, הייתי אומר להם, אני לא איתכם. לאט לאט אנשים התחילו לעבור לקבוצה שלי, הבינו שעושים אותו דבר רק בחינם. המדריך נשאר לבד, אמרתי לו, בוא תעבור אלינו, נעשה לך אחלה מחיר. תמיד מנסים לעקוץ אותך, נגיד הייתי בפיצוציה, קניתי מים מינרליים, אחרי ששילמתי המוכר אמר לי, שמע, זה מים קרים, אתה צריך להוסיף עוד שקל, אבל שכנעתי אותו לוותר לי, הבטחתי שאני אשתה את זה אחר כך. וואלה, שיננית, פתאום גיליתי ששיננית לוקחת 250 שקל, וואלה, זה מחיר מופקע חבל על הזמן, באמת, כדי להצדיק מחיר כזה, היא צריכה לעבוד קשה חבל על הזמן, אז לפני שנכנסתי לשיננית, אכלתי סומסומית. לקח לה שעה לנקול את הסומסום מהשיניים. אמרתי לה, אם את לא מורידה את המחיר, פעם באה לי אוכל גם טירס ומנגו. יש את האנשים האלה שמחופשים לפסלים, שהם לא זזים, זזו בכם, אתה שם להם כסף. אז הבא שלי ביקשה ממני שקל כדי לראות איך הוא זז, אז לימדתי אותה שהם זזים גם אם לוקחים להם שקל. תראה פסל רץ תמורת שקל. אמא שלי השקיעה בנו הרבה בקטע של לימודים ואוניברסיטה, אבל בקטע של מותרות היא הייתה קמצנית חבל על הזמן. באמת, רק שתבינו כמה, כשהייתי ילד היא סיפרה לי ולאחי שאוטו גלידה חוטף ילדים. תמיד הייתה מספרת את הסיפור על הילד שהלך לקנות קסטה ונעלם. כשהיה באוטו גלידה היינו הילדים היחידים שרצו בכיוון ההפוך. אתה יודעת להפחיד, אתה יודעת להפחיד טוב. היא פעם תפסה אותי משחק בבולבול, היא הפחידה אותי, לא רצתה שאני אעונן. אני הפחיד אותי, אמרה לי שמי שמעונן מתעבר. לא הפסקתי, אבל זה גרם לי לשנות היחס לעברים. הפסקתי להעביר אותם את הכביש. הייתי בטוח שהם חבורה של מעוננים. זה היה שתי הפחדים שלי. אוטוגלידה ואוננות. היה לי סיוט שחוזר על עצמו כל הילדות על נהג אוטוגלידה שרודף אחריי תוך כדי שהוא מעונן. וברגע האחרון אני ניצל, כי הוא מתעבר כזה. כן, הסיוט הזה, הייתי עושה פיבי במיטה מהסיוט הזה. ולאמא שלי לא היה סבלנות לגמילה וכאלה, אתם יודעים, כאילו, לא היה צריך חוכמות. פעם שנייה אחרי שהשתנתי במיטה, קנתה לי סבית חשמלית. עכשיו, במיון כזה, נלחצו, ראו אותי עם חושמל. מה, אל תדאגו, פעם באו לא ישכח להשתין לפני השינה.